שלום תלמידים יקרים, ברוכים הבאים לשיעור נוסף שלנו, הרבה זמן לא עשינו את זה. אנחנו היום לומדים על שמחת בית השואבה. איך זה היה קורה? מה היה שם? אז בואו נתחיל. קודם כל אני אזכיר לכם, כבר דיברנו על זה, אבל שמחת בית השואבה התרחשה בעצם בכל המועד של סוכות, לא ביום טוב ראשון, וזה היה תהלוכה שהיו יורדים למעיין הגיחון, עוד מעט נראה את זה, ושואבים משמיים כדי לנסח אותם על גבי המזבח. לנסח הכוונה לשפוך. בכל חגים אחרים היו שופכים רק יין, מנסחים רק יין, ובחג סוכות היו מנסחים גם יין וגם מים. החג היחיד שנסחו במים זה חג סוכות, והשמחה הגדולה הזאת של ההליכה בעצם כדי לשאוב את המים ממעיין השילוח, מעיין הגיחון, זה שמחת בית השואבה. אז בואו נראה איך זה היה. פרק ה' משנה ד' מסרת סוכה. חסדים ואנשי מעשה היו מרקדים לפניהם באבוקות של אור שבידיהן, היה להם לפידים, ואומרים לפניהם דברי שירות ותשבחות. ועלווים בכינאות ובנבלים ובמצלתיים ובחצוצרות ובכלי שיר בלא מספר. מלא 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 כלי נגינה. על 15 מעלות היורדות מעזרת ישראל לעזרת נשים. בשיעור הקודם דיברנו על התיקון הגדול שעשו, שירדו לעזרת נשים והפרידו בין הגברים לנשים, אז פה הם יורדים מעזרת ישראל לעזרת נשים ב-15 מעלות. כמובן מעלות אלו מדרגות. וכנגד 15 מעלות האלה, כנגד 15 שיר המעלות שבתהילים. אז יש 15 שיר המעלות בתהילים, כנגדם, אוקיי, נגד הכוונה מול, כנגד זה 15 מעלות, 15 מדרגות, שיורדות מעזרת ישראל לעזרת נשים, שעליהם לוויים עומדים בכלי שיר ואומרים שירה. אוקיי, אז הרי שהחלק הראשון של המשנה מדבר על מה היה בתהלוכה. אנחנו רואים חסדים ואנשי מעשה, שזה בעצם חסדים שמתקדקים במצוות ואנשי מעשה שמתקדקים במעשים טובים. היו מרקדים, זאת אומרת, האנשים המובחרים שבהם היו מרקדים עם אש וככה עושים דברים מעניינים ושרים שירים, והנביאים גם כן עם כל כלי הנגינה שעומדים על 15 המדרגות, 15 המעלות שבבית המקדש, גם הם היו אומרים שירה. עכשיו בואו נראה איך התרחשה התהלוכה עצמה. ועמדו שני כהנים בשער העליון שיורד מעזרת ישראל לעזרת נשים, ושתי חצוצרות בידיהן. כמובן שהחצוצרות של אז, אנחנו נראה את זה בטח בתמונות, הן ישרות, כבר נראה. קרא הגבר, תקעו וראו ותקעו. מה זה גבר? אתם יודעים מה זה גבר? גבר זה כמובן, נכון? תרנגול, מי שידע כל הכבוד. אז הגבר קורא, זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על עוד מעט נראה, מן הסתם הבנתם כבר שזה בבוקר. תקעו וראו ותקעו בחצוצרות. הגיעו למעלה עשירית, מדרגה עשירית, תקעו וראו ותקעו. הגיעו לעזרה, תקעו וראו ותקעו. היו תוקעים והולכים עד שמגיעים לשער היוצא למזרח, כי אנחנו אומרים, אמרנו שהם הולכים עכשיו לשאוף מים מהמעיין. הגיעו לשער היוצא למזרח, הפכו פניהם למערב, איפה שהשמש שוקעת, ואמרו, אבותינו שהיו במקום הזה, אחוריהם אליך לשם ופניהם קדמה, והם המשתחווים קדמה לשמש, ואנו ליה עינינו. רבי יהודה אומר, היו שונים ואומרים, אנו ליה וליה עינינו. זאת אומרת, הם מזכירים את מה שאבותיהם עשו פעם, והם לעומת זאת כבר לא עושים את זה. אבותיהם היו מתפללים לשמש, זאת אומרת, שמים את גבם אחוריהם למערב, ופניהם לשמש משתחווים, והם היו עושים ההפך והיו מזכירים גם את זה. אז בואו נקרא רגע באמת את האזכור לדבר הזה מתוך הנביא. אז בואו נראה. אוקיי, טוב, אנחנו אולי בעתיד אני אראה לכם את הדבר הזה, אני לא רוצה עכשיו לעצור את השיעור, אנחנו ממשיכים הלאה. טוב, אז אנחנו באמת ראינו שהיה הרבה מאוד כלי נגינה. הלאה. מי מהאנשים שרקדו במקדש? אמרנו, חסידים אנשי מעשה. עם מה הם רקדו עם כלי נגינה? מי אומר, טוב, אנחנו ניתן לכם את זה בטופס המקוון. הנה, יש פה ציור נחמד של הדבר הזה. רואים אותם שהם פה בלילה, כמובן. זאת אומרת שהם רקדו עד הלילה ובבוקר הלכו לשאוב. נכון? בואו נראה. לפניכם חמישה אירועים המתוארים במשנה, סדרו אותם לפי סדר התרחשותם. אז הדבר הראשון כמובן, קרא הגבר, נכון? ואז הם נמצאים תוקעים, מדרגה עשירית תוקעים שוב, למטה תוקעים שוב, ואז מסתובבים ואומרים, אבותינו שלנו במקום הזה ואנו ליה וליה עינינו. יפה מאוד. בין עזרת ישראל לעזרת נשים היו 15 מדרגות, על המעלות הללו עמדו בלווים בשמחת בית השואבה, ניגנו בכלים רבים ושרו שירי שבח להשם. 15 מזמורים בספר תהילים פותחים במילים שיר המעלות או שיר למעלות.
הם נמצאים בין מזמור קוף קף למזמור קוף למד דלד. הלאה. אוקיי, אז זה אני אתן לכם, אפתר לכם. במשנה נאמר שכאשר הצועדים אל המקדש הגיעו לשער המזרח, הם החזירו את פניהם למקדש שהיה בצד המערבי, ואמרו שעיניהם נשואות להשם. מעשה זה בא להדגיש את הניגוד למה שעשו, כמו שאמרנו, שהפנו את הגב לקדוש ברוך הוא. תורת חיים, לזה בטח היה מרגש מאוד להשתתף בזמחת בית השואבה בבית המקדש. נראה את ההמשך. נכון, בכיתה למדנו שבגמרא כתוב שכאשר רבן שמעון בן גמליאל הנשיא היה מגיע לשמחת בית השואבה, הוא היה נוטל 8 אבוקות של אש ולהטט בהן, כלומר עושה ג'אקלינג. הוא היה זורק אותן באוויר והן לא היו נופלות לרצפה וגם לא נוגעות זו בזו. לנו סיפור שגם כיום כשבית המקדש חרב יש הנוהגים בלילות חול המועד לקיים זכר לשמחת בית השואבה, מנגנים, רוקדים ושמחים. אז אני בטוח שראיתם, אנחנו גם נראה סרטון קצר של משהו כזה שעשו. מי אני, אנחנו ניתן לכם גם כן, אולי נראה אם לפי זה, אני לא רוצה להמיס עליכם. בכל מקרה, זה השיעור שלנו להיום. אני רוצה לסכם אותו ולהראות לכם סרטון קצר. אז ככה, הרישה מדברת על מי רקד, ורואים פה את הריקודים ואת הנגינה של הלוויים ועל המדרגות, ורק כאן רואים איך הכהנים יורדים עם החצוצרות, תוקים מרים ותוקים בחצוצרות, עד שהולכים לכיוון שער המזרח, ושם הפכו פניהם ואמרו, אמנם אבותינו עשו פה, עבדו פה עבודה זרה בבית המקדש, אבל אנחנו ליה וליה איננו. אם אני אמצא את המקור, אני אוסיף לכם אותו בדף, בסדר? שבו בעצם רואים את מה שבאמת הם מזכירים פה, נראה את זה כתוב. בסדר? אז שיהיה לכולם בהצלחה, ונקווה שנפגש בקרוב. להתראות.